גייז, וברוכים הבאים לערוץ הוולוג החדש שלי, וזה בעצם הוולוג הראשון שלי. ולמי שמכם לא יודעת מה זה וולוג, זה בעצם כמו, איך אני אסביר את זה? זה כמו בלוג, אבל בווידאו. אבל מה ששונה, נגיד, מהערוץ השני שלי, זה שבערוץ השני אני כאילו מדברת על יופי, ואני עושה הדרכות איפור והמלצות וכולי. ובערוץ הזה, שזה גם לא רק אני, זאת אומרת, כל מה שמאחורי הקלעים, אז זה אומר שזה גם ג'אנגו וגם עידן, שאני חייבת להראות לכם אותו, תראו את החמודו, איך הוא ישן פה על הספה. אז כן, אז גם הם משתתפים כאילו בערוץ הזה, וזה בעצם כל מה שמעבר, כאילו פה זה פשוט ערוץ שאני יכולה לעשות מה שבא לי. אז זה אומר שתבואו איתי לכל מיני דברים מעניינים או מיוחדים שאני עושה, כשאנחנו נטייל בחול אני אצלם ואני אעלה לכאן, כל מיני דברים כאילו רנדומליים. אם סתם בא לי לדבר איתכם, אני אעשה את זה בערוץ הזה ולא בערוץ השני, כי לא כולם אוהבים לראות דברים כאלה, ולפעמים אני כן יכולה להיות קצת חופרת, אני מודה. אז היום אני פה בבית שלי, זה יום כזה טיפוסי שלי, שאני הולכת לצלם סרטון, והנה אני כבר יכולה להראות לכם המצלמה שמוכנה, ואני הולכת לצלם לכם את כל הדברים האלה. יש לי פה מלא מלא דברים, זה בעצם דברים שאי אפשר להשיג בארץ ושאני ממליצה עליכם כשאתם נוסעות לחול או להזמין מהאינטרנט. אז הכל כבר מוכן פה. כל הבית די בבלגן כרגע, כי אנחנו בעצם עושים פה כמה שינויים. הדבר הלבן הזה, שזה מאיקאה, הוא לבן, ועידן הולך להחליף לי אותו ולהביא לי אחד שחור, שזה יתאים קצת יותר למדפים השחורים. וגם קנינו, הנה זה כאן, אפשר, זה לא כאן, איפה הוא שם אותם? הוא הזיז אותם, הנה הם. קנינו כמו מגירות כאלה בשביל להרכיב בפנים. וגם אני הולכת לעשות פה שינוי גדול, והכיסא הזה, אנחנו עוד צריכים למצוא לו מקום, אבל דירה תל אביבית קטנה, אני כל הזמן אומרת לכם, באמת היא קטנה וקשה לנו למצוא מקום להכל. אז האופניים, אנחנו נעיף מפה, לא יודעת עדיין איפה נשים אותם. את הכיסא נמצא מקום, אם לא נמצא, כנראה שגם אותו נצטרך להזיז, נשים ביחסון או משהו, ואני מתה עליו, לא בא לי. כי תראו זה יפה, אנחנו קנינו אותו בעצם ביד שתיים, והוא היה כזה כחול ומכוער, ועשינו לו ריפוד מחדש, וצבענו אותו, את האזור הזה עשינו חום, ואין, הריפוד הזה אנחנו בחרנו, ואני ממש ממש אוהבת את הכיסא ולא בא לי להעיף אותו. כאן במקום הכיסא אני הולכת לשים את כל האיפור שלי, אני הולכת להוציא את כל האחסון של האיפור החוצה, ולהפוך את הפינה הזאת לפינת צילום הרבה יותר נוחה, כי כל פעם אני פשוט צריכה להוציא את הכל לכאן וזה די מבאס. ואת שאר הסלון אתם כבר מכירות, אז, או מכירים, אז אני לא יודעת עדיין איך נעשה מה, אבל כן, אין לנו יותר מדי מקום. הדבר הלבן הזה הולך לעבור לאמבטיה, ואז אני בעצם אעמיד אותו ואני אשים שם את הקרמים ומגבות וכל מיני דברים אחרים. אז כן, אני לא יודעת עדיין מה יהיה. כרגע בואו כנסו איתי למטבח, אני מכינה לעצמי אוכל, וממש רציתי להראות לכם מה אני מכינה. וזה, זה אוכל, זה בעצם פסטה, קוראים לזה macaroni and cheese באנגלית, ואפשר להשיג את זה רק בקנדה, ואמא שלי תמיד מביאה לי את זה, וההורים שלי היו בארץ, באו לבקר אותי, והם טסו הביתה אתמול בלילה, אז אני ממש עצובה, אבל אמא שלי הביאה לי 5 קופסאות של ה-craft dinner, או mac and cheese, או KD, או יש הרבה שמות לזה. כל מי שמקנדה מכיר את זה בוודאות, זה כאילו האוכל שכולנו גדלנו על זה. וחברה הכי טובה שלי, שני, ואני פשוט חולות על זה. אז תמיד ההורים שלנו מביאים לנו, ובדרך כלל אנחנו ככה עושות תוכניות להיות ביחד ולאכול את זה ביחד, אבל היום ממש ממש בא לי את זה. לצערי אמא שלי קנתה לי פה את הסוג ש-high fiber, זה אומר שכאילו יש בזה זיווים תזונתיים, אז כאילו גם הצבע קצת שונה וגם הטעם טיפה שונה. אז אני אוכלת קודם כל את אלה שהיא קנתה בטעות, ואני שומרת כאילו את, את הטובים לאחר כך. יש פה עוד 2 שם למעלה, הקופסאות הכחולות שם, אז אני שומרת אותם. ומה עוד רציתי להראות לכם, תראו מה עוד היא הביאה לי, פמקין ספייס של סטארבקס, ויש כאן 5
מנות, ואפשר בעצם פשוט מחממים חלב ושמים את זה בפנים, ויש פמקין ספייס לטה, וזה טעים טעים טעים, אני חולה על זה, אז היא קנתה לי 3 קופסאות שזה ירזיק לי לכל החורף. אז עכשיו שהמים בעצם רותחים, פותחים את הקופסה ומוצאים מפה, זה בעצם הרוטב, ובפנים יש פסטה, אז פשוט שופכים את כל הפסטה לבפנים. אין, זאת המנה הכי קלה בעולם, כאילו הייתי מכינה את זה לעצמי כשהייתי בת 5 נראה לי. טוב, עכשיו בזמן שזה כאילו שם, אני נכנסת למקרר, וכן יש לי מייקאפים במקרר. אני מוציאה את החלב ואת החמאה. אז ברגע שזה מוכן אני פשוט מוסיפה את האבקה, את החלב ואת החמאה, ואז מערבבים וזה מוכן וזה טעים, אז אני אראה לכם ברגע שזה יהיה מוכן. אז ככה זה נראה כשהכל כבר בפנים, ועכשיו אני פשוט מערבבת את זה. אני יודעת שכרגע זה נראה די דוחה, אבל תאמינו לי, אני מבטיחה לכם, זה טעים ממש ממש, אני חולה על זה. ותמיד גם בקנדה כאילו היה את השאלה הזאת, כאילו האם אתה אוכל את המקרוני שלך עם מזלג או עם כפית או בצלחת או בקערה. וזה בגדול הכל תלוי בכמה מימי כאילו את אוהבת את זה או אתה אוהב את זה. אז אני אוהבת את זה יחסית כן מימי, כאילו אפשר לראות שיש בפנים לא מעט חלב, כאילו שאומרים מימי זה בעצם חלב. בעצם מערבבים את זה עד שרואים שהחמאה נעלמת לגמרי, ואז אני שמה את שלי בתוך קערה ואוכלת את זה עם כפית, וזה ימי ימי ימי, אני חולה על זה. אתם לא מבינות כמה אני אוהבת את זה, כל פעם שאני עושה את זה קנדה אני חוזרת עם קופסאות, וכן, ממש חבל לי שאין את זה. יש משהו ממש דומה בארץ שקוראים לזה וואקי מק, אבל זה דוחה בעיניי, פשוט מגיל, ושל קראפט, כאילו מה שאני אוכלת עכשיו זה הכי טעים בעולם. והנה, עכשיו הוא מוכן, ואני יכולה לאכול, אז בתיאבון. אתם חייבים לראות איך ג'אנגו ישן, תראו, זה חמוד. יואו, הוא כזה מתוק. ג'אנגו, זה לא יפה, תסגור את הרגליים. טוב, בדיוק סיימתי לצלם את הסרטון, וככה תמיד נראה השולחן אחרי שאני מצלמת. הנה המצלמה שלי, ועכשיו אני יכולה בעצם לסגור את המצלמה כי סיימתי לצלם. ווואו, אני ממש חם לי עכשיו, אז הדלקתי את המזגן. תמיד אני מצלמת, או אני תמיד משתדלת לצלם בלי מזגן, כי לפעמים שומעים את זה ברקע, ואז אני מתחילה להזיע תוך כדי הסרטון. אז הדלקתי את המזגן בחזרה. תראו איזה דבר זה. לא, אני מצטערת שאני כל שנייה מראה לכם, אבל אין. אתה הכי חמוד בעולם, ג'אנגו, יו, אני מאוהבת, כן, אני מאוהבת בך. טוב, אז עכשיו אני בעצם יושבת ואני הולכת לערוך את הסרטון שעכשיו צילמתי. אני בעצם מחכה למשלוח, צריך להגיע למשלוח מאיזשהו חברת איפור לדברים להתנסות. אז אני לא יכולה לצאת מהבית שלי כרגע. רציתי גם לשתף אתכם לגבי איזשהו חוויה שהייתה לי, שהייתה קצת פחות נעימה. אתם מכירות את זה שסרטוני הולס, אני בעצם קוראת לזה גרירה או גרירות. אז אם אתם איתי כבר הרבה זמן, אתם בטוח יודעות שכאילו המצאתי את המילה הזאת, כי תמיד המילה הזאת הול, למרות שכאילו גם באנגלית אני לא אוהבת את המילה הזאת, כי באנגלית המילה הול יש לזה מספר פירושים. אז אחד מהפירושים של המילה הול זה גם כאילו לגרור דברים, כאילו איך אני אגיד את זה? הפועל, נכון? זה לגרור, to haul. אז תמיד זה כזה הזכיר לי בפעמים הראשונים ששמעתי את המילה הזאת, זה הזכיר לי כאילו מישהו שסוחב הביתה את כל הקניות. ופשוט כאילו רציתי להמציא מילה ולקרוא לזה איך שלי בא לקרוא לזה, אז המצאתי את המילה גרירה. והרבה אנשים רשמו לי כאילו שזה צריך להיות שלל ולא גרירה, ואז לפני איזה שנתיים נראה לי אפילו, שאלתי אתכם כאילו מה אתם מעדיפות, גרירה או שלל, וכאילו כולם אמרו לי, חצי אמרו לי גרירה וחצי אמרו לי שלל. ואז אמרתי, טוב, אז אם זה כזה חצי חצי וזה לא כולם, אז יאללה, אני ממשיכה עם המילה שהמצאתי, כי כאילו מה אכפת לי שזה לא תרגום נכון, כאילו זה המילה שאני המצאתי. הקיצר, אז השבוע איזה מישהי בפייסבוק ממש ממש נכנסה בי על זה שהמילה לא נכונה
ושאני טעיתי ולא תרגמתי את המילה נכון, ואני צריכה להודות בזה שאני עושה טעויות וכולי וכולי, וכאילו שאני צריכה לדאוג שהשפה, שזה כאילו נורא מתסכל אותה, שהשפה בערוץ שלי נמוכה או משהו כזה. אז קודם כל נורא נפגעתי מזה, כאילו למה את כל כך כועסת עליי שהמצאתי מילה שאת לא אוהבת, אבל לא משנה. ואז כאילו חשבתי על זה ואמרתי כאילו וואלה, אני לא אני האחרונה שצריכה ללמד אתכם עברית, כאילו אתם מלמדות אותי כל הזמן. אז קודם כל אני מצטערת אם מישהו נעלב ממני על זה שהעברית שלי לא מספיק טובה בערוץ, אבל כאילו סורי, זאת אני, זאת לא שפתם שלי, ואני ממציאה מילים כל הזמן. האמת שגם באנגלית אני ממציאה מילים, וכאילו זה נורא הפריע לי, כי אנשים גם כאילו, איך אני אסביר את זה, גם בשילוב עם זה שאנשים התחילו לרשום לי, יום חמישי, את צריכה לעלות היום סרטון, למה את לא, למה, כל מיני דברים כאלה. כאילו אנשים באים אליי בכל מיני דרישות, והיה לי ממש חשוב כאילו לשתף אתכם פה בערוץ ולוג שלי, כי אתם החברות האמיתיות שלי, כאילו כל מי שפה איתי בוולוגים, כי לכם יש את ההזדמנות בעצם להכיר אותי כאילו קצת יותר, קצת מעבר לסרטוני איפור שלי. ורציתי לשתף אתכם כאילו עם, על מה שעובר עליי, שכאילו הערוץ שלי שפתחתי הוא היה מקום קודם כל בשבילי ובשביל ההתבטאות שלי, ומעבר לזה בשביל כאילו כיף ואיפור ושכולנו נוכל ליהנות, וכאילו לא פתחתי ערוץ בשביל לחנך או ללמד עברית או משהו כזה. אז כאילו ממש חשוב לי, אני יודעת אני אומרת כאילו מלא, אבל היה לי ממש חשוב כזה לשתף אתכם ולהגיד לכם שזה ממש קשה לי שאנשים כאילו באים אליי בטענות או בדרישות של את לא עומדת בזמנים, את ביקשתי סרטון ולא העלית אותו. כאילו הערוץ הזה הוא אמור להיות הכל בחיובי ובזמן שלי, וכאילו זה לא עבודה, כאילו אני לא אם אני לא עומדת בלוז, איך אני אסביר את זה? כאילו אני הגדרתי לעצמי שאני, היעד שלי זה לעלות סרטונים פעמיים בשבוע, כאילו ביום ראשון וביום חמישי. אבל אם דברים קורים בחיים שלי ואני לא מספיקה, או האינטרנט שלי לא עבד ולכן הסרטון עלה ביום שישי בבוקר, או כל מיני דברים כאלה, אז כאילו אני מצפה שלא תיחסו עליי, כי זה לא בכוונה, זה לא שאני כאילו עצלנית או משהו כזה. אני מקווה שאתם מבינות את מה שאני באה להגיד פה, כאילו אני עושה את זה הכי מכיף שלי, אז הערוץ ואת הסרטונים, ואני רוצה שזה ימשיך ככה. אז כן, סתם רציתי לשתף אתכם, כי כמו שאמרתי, אני רוצה שהערוץ הזה יהיה יותר מקום בשבילי להתבטא, הנה אני אפילו לא יודעת, אבל כאילו להגיד את מה שיושב לי על הלב, מה שיושב לי על המוח, אבל יותר מה שיושב לי על הלב, וזה משהו שבאמת אני חושבת עליו כבר כמה ימים, וכאילו מציק לי, כאילו אני המצאתי מילה, את לא יכולה לחוס עליי על זה שהמצאתי מילה שאת לא אוהבת. לא יודעת. טוב, אני עכשיו מתחילה לדבר קצת שטויות. אז נראה לי שאני אסיים כאן את הוולוג הראשון שלי, אבל אני כן אעדכן אתכם, מה רציתי לעדכן אתכם? קודם כל שתדעו שאני נוסעת לאיימאקס שוב השנה ב-LA בינואר, אז וואו איזה כיף, אני ממש ממש מתרגשת. וכמובן שראיתם שעכשיו צילמתי את הסרטון, אז לא לשכוח להיכנס לערוץ לראות את הסרטון הזה. ומעבר מזה אני ממש ממש מודה לכל מי שהגיע באמת איך קוראים לזה? יריד היופי וראה אותי והיה לי כך כיף. ואתם שואלות אותי כל הזמן לגבי עוד מפגשים, וכן יהיו עוד, אני רק לא יודעת איפה ומתי והכל. ואני שוקלת לעשות איזשהו סדנה בחנוכה, אז תגידו לי אם זה מעניין אתכם, אם מעניין אתכם כאילו לבנות צעירות, מי שלא לומדת, לא בלימודים בחנוכה, כי אני יודעת שאתם בחופשה ומשעמם לכם. חשבתי אולי כן לעשות איזשהו יום כזה של סדנה או לא יודעת משהו, לא יודעת. וזהו, אז אני הולכת לערוך את הסרטון שלי עכשיו, ותודה רבה שהייתם איתי פה בוולוג הראשון שלי בערוץ, ואני אוהבת אתכם מלא, ונתראה בפעם הבאה. ביי!